היי לכולם, זאת שוב אני מורן מתזונה משנה בריאות. היום אנחנו הולכים להכין סלט קשת בענן. הרכיבים לסלט הם 2 מנגויים, 3 אגסים, גבעול אחד של בצל ירוק, 2 סלקים שמצאתי עכשיו אצל החקלאים. אין לכם סלק, אתם יכולים להחליף את זה בכל ירק אחר. עלי בזיליקום בערך חופן, בין 6 ל-7 רצועות של שועית ירוקה תאילנדית, גם באדומה אחת, ולימון. עכשיו אני חותכת רצועות של אגסים. עכשיו נחתוך את השועית, היא קוטמת את הקצוות שלה, נחתכת אותה לאורך של הרצועות שאני רוצה. אם רוצים לצפות בעוד סרטונים, אתם מוזמנים להירשם פה למטה לערוץ, תלחצו על להירשם או סאבסקרייב. ואם אתם רוצים עוד מתכונים, עוד מאמרים, אתם מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק שלי או לאתר. ביי!